קרן עם גלגול אחורנית. גלימות לצדדים, יורקו קרן מיגי. צד שני, יורקו קרן מדרג. קרן מודה לקפץ האדום. נפו קרן. קרן חזרה. לא חזרה, לא לך למקום וחזרה. אוקיי, נפו קרן משמאל. קודם כל חבורה צהובה, כל תזוז בעזר אתה מקבל נקודה. בסדר? תזוז אחד לשני, אין כדי יפה. או גושי. גושי גורומה, נראה תקציב את היד, תקציב בלי מה, לא בלי מכה. נראה, איך שאת תופלת, תקציב בלי מה. בסדר? אוקיי, איפול סונגה. מורות לסונגה. אוקיי, עושה פוגרים. תסתיר רגליים נראה, תסתיר שתי ידיים. עוד שיגרי, נראה תקציב בלי מות. תסתיר שתי ידיים. אוקיי. תביא על הגב, נקטע, תצאו נקטע. ראש לשם, תצאת לשם. אוקיי, כל הצד הזה, תצא קטאמה. יש את השנייה. ראש למטה. לצד שני, יוקו שיעור קטאמה. תצוצי. כמה שיעור קטאמה. ידיים. ראש על הצד. תרד טיפה יותר למטה, רד למטה, למטה, עוד רד למטה, עוד. תסתכל אליי. לשם, לשם. לא. למה אתה עובר צד? אני לא מתחיל לעבור צד. רד, עם הגוף. יפה, כי הראש שלך עובר לך רגוע. גור חזק עיניים. אוקיי. טוב, קום. עמוד עם הגב אליי. תפוס את נרי שתי ידיים. איך טיפה יותר אחורה. עוד לשם, כי אתה תפיל עליי. אוקיי. תפיל רגליים קצת נרי. תהיה תושי. תהיה תושי. חצי כתום, חצי טוב. תהיה תושי. לא, תהיה תושי. 2, 3. תום רגעים. תפיל אותו נרי. תהיה תושי. תפיל אותו רגעים. מה אתה עושה? קטע קטאמה. לא, קודם כל תסיק את הקטאמה, אחר כך תעבור את היד. תסיק את היד לשם. תסיק את הקטאמה, עכשיו אתה מעבור את היד. ראש למטה. סוג הזה ברגליים. ראש למטה צמוד אליה שהיא לא תוכל להחזיר את היד. נרי, נזיל להחזיר את היד? אוקיי. רגע. תדור היום פשוט קטאמה. תפוס חזק, נרי, מוכנה, בריחי. תצא לצאת נרי. אוקיי. תפרן אותה. תן כדאי לפרן נרי. תודה פה. תודה רבה נרי. ראיתם, יונתן עושה יפה מאוד את התרגילים, קיבל 94 נקודות, תודה רבה ליונתן. אני רוצה להגיד לכם שיונתן עובד יפה מאוד גם באימונים וגם בתחרות הוא עובד יפה מאוד בכל פעם עושה
אליי? אפשר? לידיה. הכל בסדר? כן, מצוין. תודה.